שלום לכם ובוקר טוב. יום ראשון היום בשבוע, חול המועד סוכות. מיד נעסוק באירועים הביטחוניים הלילה בגדה. צה"ל מעדכן כי הלילה לפחות 4 חמושים פלסטינים נהרגו במהלך הפעילות על ידי כוחות הביטחון. אך תחילה, ראש הממשלה נפתלי בנט, הוא המריא הלילה לניו יורק, שם צפוי לנאום בעצרת הכללית של האו"ם מחר. הנה דברים שאמר טרם יציאתו. אני יוצא עכשיו לעצרת הכללית של האומות המאוחדות. זאת במה בינלאומית חשובה, ואני מאוד שמח על ההזדמנות להביא את הקול של ישראל, של הישראלים, באותה במה חשובה. אנחנו לא מגדירים את עצמנו לפי אחרים, לא לפי איראן ולא הפלסטינים. בכלל אני מציע למנהיגים שלהם לעסוק באנשים שלהם, בשיפור המצב שלהם, ולהפסיק באובססיה הזאת למדינת ישראל. תודה רבה. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום ובוקר טוב ליניר קוזן כתבנו. יניר, שלום. שלום נדב, בוקר טוב. אז ראש הממשלה אמרי כאמור, נמצא בדרכו לניו יורק, לארצות הברית. מה צפוי לו בלוז? טוב, אז כבר הערב ראש הממשלה ייפגש עם נציגים של שתי המדינות מהסכם אברהם, שר החוץ של בחריין ושר נוסף מאיחוד האמירויות, כמובן כדי לסמן את הכיוון של ישראל לשלום עם המדינות שרוצות בכך. זאת תהיה המטרה אולי גם של נפתלי בנט. מחר יום עמוס ביותר, כשמתחיל בנאומו של נפתלי בנט בשעה 9:00 שעון ארצות הברית, אני מעריך אצלנו זה השעה 16:00, רגע לפני כניסת החג. בנט לא יוכל, מה שנקרא, לעשות נתניהו ולתזמן את הנאום שלו על שעות הצפייה, מכיוון שיהיה כבר מדובר בחג כאן בישראל, ולכן הוא מקדים את הנאום שלו לשעה 9:00. לאחר מכן יהיה לו מספר פגישות, גם עם מזכ"ל האו"ם, גם עם נציגת ארצות הברית באו"ם, בעיקר פגישות צדדיות כפי שנעשה כאשר מבקר ראש ממשלה שם. אני מתאר לעצמי שלשכת בנט ינסו לייצר איזושהי פגישה משמעותית יותר, משהו שלא ראינו בזמן האחרון. השאלה אם יצליחו, זה בעיקר עניין של לוזים ומי נמצא בכלל בבניין האום בעצרת הכללית. יש לא מעט מנהיגים שלא הגיעו בגלל הקורונה, זה קצת יותר מורכב. וכמובן שיש את העניין הנראותי, נדב, זה אולי המבצר של נתניהו המוכר ביותר איתו בעשור האחרון, הנאום השנתי של נתניהו בעצרת האום, עשה כאן הרבה מאוד רעש, ולא פעם הנאום הזה היה מופנה אלינו האזרחים יותר מאשר לאזרחי העולם. כן, והפעם זה לא צפוי להיות ככה. תראה, בלשכת בנט אומרים שלא יעשו גימיקים ולא יביאו בריסטולים, קצת באיזשהו ניסיון ללגלג על הסגנון הרטורי של נתניהו. בסוף נתניהו היה רטוריקן מצוין ונואם מעולה באום. עם השנים כמובן זה גם הפך לאיזשהו מושא ללעג על הניסיון של נתניהו לדבר כל הזמן ופחות לעשות, אבל בסופו של דבר נתניהו הצליח לא פעם ולא פעמיים להביא את הנושאים לסדר היום, לפחות של האום, וגם לפעמים את הנושאים האלה לבמה הבינלאומית. יניר, נפתלי בנט, ראש הממשלה משאיר כאן בישראל הרבה דברים, בעיקר ענייני קורונה, קבינט שלא מתכנס, ואיך נאמר, ענייני התו הירוק שבסוף השבוע הזה יאבדו הרבה מאוד מהאזרחים את התו הירוק. והגענו לכאן לכנסת, שחברי הכנסת, אלו שקיבלו גם את ההחלטה הזו בין היתר, ומאשרים אותה כאן בוועדת החוקה, הם לא צריכים להציג תו ירוק. כן, צריך לומר את האמת, זה לא סוד. לפני שבועיים ועדת הכספים אישרה, כוועדת השירות דרך אגב, זה לא חקיקה, כוועדת השירות אישרה ועדת הכספים את העובדה שכל מי שמגיע לכנסת יצטרך להציג תו ירוק, למעט חברי הכנסת. היה שם דיון על העניין הזה בדיוק, והוסבר על ידי היועצת המשפטית לכנסת, עורך הדין סגית אפיק, שהסיפור הזה נובע מהעובדה שיש לחברי הכנסת חסינות. החסינות הזאת מאפשרת להם להיכנס לכל מבנה ציבור ללא כל הגבלה, ואסור להגביל אותם. על אחת כמה וכמה כאן בכנסת, כמובן שמדובר בנציגי ציבור והצבעות כאלה ואחרות, ולכן הדבר הזה נידון, ולכן הדבר הזה לא הוכנס. עכשיו, בעקבות הפרסום, חברי כנסת גילו פתאום ששאר האנשים שהם אינם חברי כנסת צריכים להציג תו ירוק, והם לא,
וקוראים להצגת התו הירוק, אין לזה שום משמעות אם הם יציגו תו ירוק או לא יציגו תו ירוק. בהלכה למעשה החסינות שלהם אינה מאפשרת להגביל אותם, ולכן זאת הסיבה שמראש חברי כנסת לא הוגבלו. בעיניי זה לא צריך להיות העניין. חברי כנסת צריכים לקרוא לציבור ללכת ולהתחסן, לעשות את הדברים הנכונים. אם יציגו תו ירוק בכניסה או לא, זה לא כזה חשוב, ורק נזכיר לציבור שלנו, ציבור הצופים שלנו, שעד לפני שבועיים בכלל לא היה תו ירוק בכנסת, וזה עניין חדש, אז לא זה צריך להיות הסיפור בעיניי. נכון, הרבה מההגבלות לא חלו בכלל בשנה וחצי האחרונות על הכנסת. יניר קוזין כתבנו, תודה רבה. תודה נדב, בוקר טוב. בוקר טוב. כעת אנחנו ממשיכים עם משבר הקורונה. מספר החולים שמצבם מוגדר קשה ירד בסוף השבוע ל-694 חולים, ומנגד מספר המונשמים עלה ל-221. קבינט הקורונה לא התכנס כבר תקופה ארוכה, והוא לא צפוי להתכנס לפחות עד אחרי החגים. כלומר, עכשיו שלום ובוקר טוב לפרופסור נדב דודוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון, וגם חבר קבינט המומחים. שלום. שלום, בוקר טוב. אני רוצה להתחיל איתך על ההמלצות שלכם בצוות המומחים. מה אתם ממליצים לעשות כעת כשאנחנו רואים את המספרים נשארים יציבים, עולים, אבל איך נאמר, אנשים לא הולכים להתחסן, החיסונים אולי לא משפיעים באופן מאוד דרמטי על הורדת התחלואה. מה אתם ממליצים לממשלה לעשות? התוכנית שלנו היא בעצם תוכנית שמורכבת מהרבה מאוד חלקים, עם אמירה מאוד ברורה שחיסונים מאוד מאוד חשובים. קודם כל החיסון הראשון, שלצערנו לא נעשה מספיק מבחינת הגעה ממש, נקרא לזה עד הבית, עם מיפוי מדויק של הסיבות של חוסר התחסנות שהן בדרך כלל מגוונות. אז מעבר לחיסונים יש הרבה דברים שאפשר לעשות שלצערנו לא נעשו מספיק, וחלק מזה זה נושא של הגבלה של התקהלויות. הדבר הזה לצערנו לא התקבל בתקופה האחרונה. צריך לזכור שגם הנושא של התו הירוק, כרגע הוא יעבור שינוי, וזה דבר שהוא חשוב, בגלל שתו ירוק הוא לא להניש אנשים לא מחוסנים. תו ירוק הוא בא לתת אפשרות להיות בצורה יותר בטוחה, ואנחנו מבינים שאנשים שלא התחסנו חיסון שלישי אחרי שעברו יותר מחמישה חודשים, הדבר הזה מאוד מפחית את ההגנה, כן. אבל לא רק זה, הוא גם מביא לכך שיותר אנשים נדבקים, ולכן העדכון של התו הירוק הוא גם מאוד חשוב, אבל צריך לזכור שגם המסכות וכל צורת התנהגות, אלה דברים שכולם ביחד צריכים לתת את ההגנה. הזכרת את ההגבלות, אבל אנחנו שומעים את ראש הממשלה בנט בעצמו אומר, גם הלילה, שההגבלות לא יהיו, אז איך כן אפשר להתמודד עם התחלואה מעבר להגבלות? אנחנו חייבים להשקיע בתוכנית חיסונים עם מקדמי בריאות, שבואו ויעשו את העבודה בשטח, ואנחנו כמובן צריכים להכין תוכנית הרבה יותר טובה ומודקת לגבי החזרה לבית הספר. אנחנו כן חושבים שחזרה לבית הספר היא נכונה, אבל צריכים למנות נאמני קורונה. יש תוכנית עכשיו של הרשויות המקומיות למנות אותם, אני חושב שזה דבר שהוא חשוב, חבל שהוא לא נעשה קודם לכן. ושוב, כמובן להסביר לאנשים שבלי חיסונים אנחנו נמשיך לראות אנשים צעירים לצערנו שפשוט חולים בצורה קשה ואף נפטרים. יש לנו את כל הכלים, צריכים להפעיל פשוט את כולם, לא כולם מופעלים כעת. כן. בואו נדבר על התדרוכים השונים נגד דוקטור שרון אלרועי פרייס. לגיטימי בעיניך שיש מחלוקות בין הדרג המדיני, זה שצריך בסופו של דבר להחליט, לקבוע, לבין, אתה יודע, אותם נקרא להם פקידים שצריכים להמליץ? התדרוכים האנונימיים האלה דבר חמור ביותר. אני גם לא אוהב את המונח פקידים. כן. דוקטור שרון אלרועי פרייס היא מומחית בבריאות הציבור, גם בתחומים של מינהל רפואי, עושה עבודת קודש. מבחינתי כרופא בריאות ציבור, הפגיעה בה היא פגיעה בכל המערכת, וכמובן שהיא לא לבד. אנחנו הוצאנו סיכום של קבינט המומחים ברוח הדברים, ואני חושב שהתדרוכים האנונים האלה הם רק פוגעים בסופו של דבר באמון של הציבור. זה דבר שהוא חמור מאוד, אני לא מבין בכלל איך הוא קורה, וצריך לזכור שלאורך כל הדרך, עוד בזמנו עם פרופסור סיגל סדצקי,
גם היו דברים דומים. אני חושב שזו התנהלות פשוט לא נכונה, בוודאי שלגיטימי לעשות דיונים ולחשוב אחרת, אבל צריך לעשות את זה בצורה שקופה, על השולחן, האם אנשים רוצים להתבטא, שיתבטאו באופן לא אנונימי, אני חושב שזה דבר שהוא חמור ביותר ואני יוצא כנגדו. דוקטור שרון אלרועי פרייס באמת עושה לילות כימים בעבודה מאוד מאוד קשה, ובסוף הפגיעה הבאה היא פגיעה בכל אנשי בריאות הציבור. כן, וצריך לומר שלפחות היא כן אומרת את הדברים למצלמה ואלינו לעיתונאים, בעוד שאחרים, כמו שאמרת, בעילום שם, באופן אנונימי. כאמור, אתה ראש בית הספר לבריאות הציבור. בריאות הציבור זה לא רק קורונה, ובשיח הזה בין מחוסנים ללא מחוסנים, ומי שלא מתחסן לא יהיה רשאי לקבל את מכשירי האקמו לדוגמה, או דמי אבטלה, לדעתך אלו סנקציות הכרחיות? צריך לבצע כאן סנקציות כלפי הלא מחוסנים? בוודאי שלא. לפי אתיקה רפואית, זה מדרון חלקלק ומאוד מאוד מסוכן. כתבנו את זה בצורה מאוד ברורה גם בסיכום שלנו. אתה יודע, גם אנשים שמעשנים, אנשים עם עודף משקל, אנשים שלא שומרים על הבריאות שלהם, אנחנו מחויבים לטפל בכל אחד על פי הצרכים שלו ועל פי האופן שבו טיפול כמו רג'נרון או כל טיפול אחר, כן, יכול בסופו של דבר להציל חיים. על פי כל כללי אתיקה רפואית, וגם אני שמח שהסתדרות הרפואית בזמנו דיברה על כך, וגם אנחנו באיגוד רופאי בריאות הציבור, זה מדרון מאוד חלקלק. אנחנו צריכים לעשות הכל כדי לשכנע אנשים להתחסן, וקודם כל המחויבות היא עלינו. בוודאי שקשה לי, קשה לי עם אנשים שלא מתחסנים, אבל מכאן ועד לבוא ולומר שהם לא זכאים לטיפולים כאלה ואחרים, זה דבר שפשוט לא עולה על הדעת ואסור לעשות אותו. ברור. לפני שנסיים, שאלה קצרה רק בעניין למכשירי האקמו. איך אחרי תקופה כזו עדיין בישראל יש מעט מאוד מכשירי האקמו? יש פה הזנחה של מערכת הבריאות שנמשכת שנים ארוכות. כמובן שזה לא רק עניין של מכשירים, זה גם עניין של הצוותים שמפעילים אותם. אני רק אומר ש... מתנהל עכשיו משבר שלטעמי רק יחריף עם הנושא של צמצום התורנויות, גם בכלל כל הנושא של השקעה במערכת. לא היינו צריכים לחכות לקורונה כדי לעשות את זה. השקעה במערכת היא השקעה בסופו של דבר בחברה הישראלית. אותו דבר דרך אגב גם עם בתי הספר, נשגב בבינתי למה לא ניצלו את המשבר הזה כדי לצמצם את מספר הילדים בכיתות. השקעה במערכות הציבוריות היא בסופו של דבר השקעה בכולנו, בפרק כל אזרחי מדינת ישראל, וחבל שהדברים לא נעשים. כן, טוב, נראה אם הממשלה הזו, ממשלת השינוי, תביא את השינוי הזה בעניין הזה. פרופסור נדב דודוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון, וגם חבר בקבינט המומחים, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. תודה רבה, ושיהיה חג שמח. אז בואו ננסה להבין אם הממשלה הזו תביא את השינוי גם בנושא הזה. נאמר, בוקר טוב, שלום לשר, דוקטור נחמן שי, שר התפוצות, העבודה. בוקר טוב לך נדב, בוקר טוב. נו, אז דיברתם על ממשלת שינוי, אתה יודע, לאורך קמפיין הבחירות בשנתיים האחרונים דיברו על תיק 5,000. איפה השינוי המיוחל לצורך העניין במערכת הבריאות? מערכת הבריאות, כמו מערכות אחרות, מערכת הביטחון פנים, מערכת התחבורה וכדומה, קיבלו תוספת תקציב מאוד מרשימה, רק... סיימנו את דיוני התקציב הממשלה, עכשיו בקרוב הם יגיעו לכנסת. זה עניין של זמן. שום דבר לא קורה בבת אחת. אני נורא מצטער, הייתי שמח שהתרחשו ניסים, אבל זה רק בסיפורי אגדות. בעבודה השוטפת צריך להשקיע הרבה ולאורך זמן כדי לראות תוצאות. זה יקרה. אני לא יכול להגיד דבר מעבר לסבלנות. אני יודע שכרגע אנחנו נמצאים בעיצומה של מגפה והלחץ הוא עצום. והתשובות ניתנות, האם הן מספיקות? ייתכן שלא, אבל כך צריך להסתכל אחורה למה שהיה, ולצפות שעכשיו, בעקבות ההשקעות האלה, המצב ישתפר. אמרתי, לא רק במערכת הבריאות, גם במערכות חיים אחרות, השקעה נושאת פירות. טוב, בוא נדבר על המדיניות, מדיניות של הממשלה. יש שאומרו שהיא ברורה, בבקשה. יש שיגידו שהיא קצת מעורפלת. אתם שמים דגש על החיסונים, על המנה השלישית, מנת הדחף הבוסטר, ובלי שום צעד של הגבלת התקהלות, למרות שיש מי בצוות המומחים, כמו ששמענו עכשיו את פרופסור דודוביץ', חושב שאין מנוס מהגבלות. לא מדובר כאן באימור?
יש פה, לא, אימורים אין פה, יש פה אסטרטגיה מסוימת, אני מאמין שהיא אסטרטגיה נכונה. תראה, חייבים לשמור על מסלול התנהלות נורמלי של מדינת ישראל. אגב, אם תסתכל מסביב, תראה שרוב המדינות בחרו בדרך הזאת. הן מתמודדות מצד אחד עם המחלה, ומצד אחר שומרות על מסלול חיים תקין. אפשר לשבש הכל, אפשר לסגור את הכל, אפשר להישאר בבתים, אפשר לעצור את הכלכלה, אפשר לעצור את מערכת החינוך, אפשר לעצור את התחבורה ואת כל שירות ציבורי אחר, ייתכן שאז המחלה תעצר לרגע, היא לא תעצר באופן מוחלט, היא תחזור אחר כך. כאן אנחנו מתמודדים עם מגפה שתימשך זמן רב, היא לא נגמרת מחר, היא תפיע בווריאנט כזה ובווריאנט אחר, אבל אי אפשר לחנוק את המדינה ולעצור אותה. אם תעבור ותשאל אנשים מה הם, איך הם רואים את זה, רובם ככולם יגידו מוכרחים לחיות חיים נורמליים. אנחנו חיינו כמעט שנתיים בסגרים, בשיבוש, עלות התקופה הזאת היא 200 מיליארד שקל, 200 מיליארד שקל, זה ייקח לך, אתה חייב עכשיו 100 אלף שקל, נדב, 100 אלף שקל אתה חייב, אני יודע שזה לא בחשבון שלך. יש לך 100,000 שקל, וכך כל משפחה במדינת ישראל. לכן המערכה מתנהלת בשני מסלולים. מצד אחד, בחיסונים, בטיפול רפואי וכן הלאה, חיסון שמדינת ישראל מובילה בו מבחינה עולמית, ובצד האחר, המשך החיים התקינים והסבירים ככל שניתן. אבל כשאנחנו רואים את מספר המתים שעולה מדי יום יש מספר מתים מאוד גבוה, אתה צריך להסכים איתי בעניין הזה. השאלה אם העניין של הכסף שווה את המתים מהנגיף הזה? קודם כל, אין שום דבר ששווה חיי אדם. לא 200 מיליארד ולא 1,000 מיליארד. לא, שום דבר לא שווה חיי אדם. חיי אדם, חלקם, לצערי הרב, כרגע הם אנשים, הם נקחו על עצמם הימור. אתה שאלת אותי קודם על הימור. ההימור של מי שלא התחסן הוא הימור מאוד מסוכן. אנחנו יודעים, תבדוק עכשיו אצל הרופאים, דיברת קודם עם פרופסור, תבדוק עם אחרים, תלך לבתי החולים, תבדוק מי מחובר למכונות ההנשמה, מי מחובר למכונות האקמו, רובם ככולם הם אנשים שלא התחסנו, לא בראשון, לא בשני, לא בשלישי. יש כאלה שאפילו מסרבים להיבדק, אפילו להיבדק הם לא רוצים. אז עם כל הכבוד, הם לקחו על עצמם סיכון, חלקם ישרדו, חלקם למרבה הכאב והצער לא ישרדו את המגפה הזאת. כן, הזכרת כבר את הלא מחוסנים, אבל אתה יודע, בסופו של דבר, גם בזמן המגפה וגם אחריה אנחנו נצטרך לחיות כאן יחד. אמירות כמו של ראש הממשלה, נכון. שהורים יתעמתו בינם לבין עצמם, זה משהו שמקובל אליך, כל השיח הזה בין מחוסנים ללא מחוסנים? תראה, היחס כלפי המחוסנים, הלא מחוסנים, הוא משתנה. אני עצמי חשבתי מלכתחילה שצריך לנהוג ביד קשה, וגם גם מבחינה ציבורית, מבחינת ההתייחסות אליהם, יד קשה זה לא אומר שמרביצים להם, אבל באמת להצביע על הקבוצה הזאת ולתבוע ממנה התנהגות ציבורית ראויה, והיו כאלה שאצלנו אמרו, טוב, אתה יודע, ברכות, יד מלטפת. עכשיו הגישה השתנתה, אני שמח על כך, אני עצוב בכלל שיש קבוצה כזאת, אני שמח שהגישה השתנתה. היום הגישה אומרת, החברים האלה הם לא יכולים להיות שותפים להתנהלות הכללית של החברה. למשל, מורים שמסרבים להתחסן, שולחים אותם הביתה, אין מה לעשות. זה לא יכול להיות שהם ייהנו מכל העולמות, וגם כשהם יהיו בבית הם לא יקבלו את ההבטלה או דמי החלט. זה בסנקציות שאנחנו נוקטים כלפיהם, אנחנו לא יוצאי דופן. תסתכל על אמריקה, תראה את האמצעים שמציע הנשיא ביידן לנקוט שם כלפי עובדי המערכת הפדרלית. אותו דבר, לא מתחסנים, לא מקבלים כסף. השר שי, למה לא לפתוח למעשה דיוני קבינט, דיוני צוות המומחים, דבר שאתה יודע, ייתכן ויסייע בהסברה, מי כמוך מבין בהסברה, או שיש חשש שההפך הגמור יקרה, כשישמעו את הדיונים שמתקיימים? לא, דיונים כאלה זה לא עניין לדיון ציבורי. יש ערך לדיון ציבורי ויש מגבלות לדיון ציבורי. דיון שלם לפתוח ישיבת ממשלה, זה סוג של ישיבת ממשלה, כלפי כלל הציבור, אני לא חושב שנכון לעשות זה. כנסת היא גוף אחר, היא גוף פוליטי, זה סיפור אחר. כאן אנחנו יושבים עם אנשי מקצוע ודנים, ולא כל אחד רוצה שדעתו בדיוק תוצג ותושמע. מה שקורה במנגנון הפנימי, אני אומר לך את זה כמי שמשתתף בדיונים, ברגע שהמצלמות נדלקות
המיקרופונים עובדים כלפי חוץ, באופן מיידי ההתייחסות שלך היא לא לפורום שאתה יושב בו, אלא לפורום ההוא, שאתה אומנם לא רואה אותו ולא שומע אותו, אבל הוא הופך להיות הפורום המרכזי. לכן אי אפשר לקיים דיונים כאלה בפתיחה כללית לציבור, אבל אני בעד להציג את כל האינפורמציה בכל רגע נתון, רק אמת ורק אמת. אני לא מכיר דרך אחרת. אני רוצה להספיק איתך עוד שני נושאים, התייחסות שלך למה שקרה הלילה באזור יהודה ושומרון, ג'נין, רמאללה, כוחות צהל שנתקלים שם. תשמע, אנחנו יודעים שככל שאתה פועל נגד טרור, מדי פעם טרור חוזר ומופיע. ייתכן שהפעולות האלה נשענות על מידע שהושג עוד מהבריחה של ששת האסירים. צריך לומר, אנחנו במאבק מתמיד עם הטרור, ואנחנו נשענים על המערכות הכי מתוחכמות בעולם, וצריך לתת את כל האשראי, גם לשירות הביטחון הכללי, גם לצהל, גם לימם, הם נמצאים במלחמה מתמדת נגד הטרור. העובדה שאנחנו יכולים לחגוג את חג החסוכות האלה, ובכלל לחיות את חיינו בצורה שוטפת, האשראי צריך להגיע להם, לצעירים ולצעירות, לבחורים ולבחורות האלה, שבאמת עוסקים בכך 24 שעות, כל הזמן. ומהצד השני, לא חסרים מחבלים, כאלה שהם כבר בפועל או כאלה שהם בפוטנציה, שמחפשים דרך לפגוע ולשבש את חיינו. כן. המאבק הזה לא יסתיים. מי שחושב שהוא יסתיים, שוגה באשליות. טוב, לסיום, בכל זאת שר התפוצות, ראש הממשלה נפתלי בנט אמרי לארצות הברית, צפוי לנום באום, גם להיפגש עם הקהילה היהודית שם. הקשר ישתנה עם הקהילה היהודית? אני משקיע את כל עבודתי כבר למעלה משלושה חודשים בחיזוק הקשר עם הקהילה היהודית ובהסרת מחסומים שהונחו בעבר ביחסים בינינו לבינם. אני מקווה שראש הממשלה יקצור קצת מן הפירות האלה כשהוא מגיע עכשיו, כי באמת האווירה השתנתה ומשתנה כל הזמן. יש יותר אמון, יש יותר שם תחושה שבמדינת ישראל קמה ממשלה אחרת, ממשלה של איחוד לאומי, ממשלה שמחברת את הציבור הישראלי מהימין ועד השמאל, ממשלה מגוונת שיש בה גם קואליציה עם מפלגה ערבית, שיש בה שרים מכיוונים שונים, שר ערבי ושר דרוזי ושרה ממוצא אתיופי. יש פה מסר מאוד חשוב שמדבר אל הקהילה היהודית בארצות הברית, ואני מקווה שהפגישה הזאת תעלה יפה ושזה ישמש עוד נדבך אחד בבנייה מחודשת של היחסים בינינו לבינם. טוב, השאלה כמה זמן הממשלה הזאת תחזיק כדי שתתגאו בריבוי הזה של השרים. היא תחזיק, נדב, אני מציע שתעצור את הסטופר ותשים את השעון בצד. השידור אתה צריך אותו, אבל לא למדידת חייה של הממשלה. יש לה אורך חיים סביר. אני מניח שקדנציה מלאה, אולי באיזשהו שלב יהיו קשיים, אבל יש לנו עוד שנים לפנינו, ולכן צריך לנהוג בסבלנות. גם החריקות והקשיים מבית, מתוך הממשלה, הם דבר סביר ואפשרי, זה קורה. אבל לאורך זמן אני חושב שהממשלה הזאת תוכיח את עצמה, והציבור יותר ויותר יתייחס אליה באמון ובהבנה שלא מדובר פה במשהו חד פעמי, אלא משהו ארוך זמן. שר התפוצות נחמן שי, תודה רבה ששוחחת איתנו הבוקר. תודה. תודה מאוד. אנחנו ממשיכים הלאה, ממשיכים להתעסק בקורונה, כי ביום חמישי הקרוב יחזרו תלמידי ישראל לספסל הלימודים, לתקופה רציפה, בהיבט של ימי הלימוד, כן? בתקווה שהקורונה לא תשבש את אותם הימים. נאמר שלום ובוקר טוב לחברת הכנסת שרן השכל, יושבת ראש ועדת החינוך של הכנסת, תקווה חדשה, בוקר טוב. בוקר טוב ובוקר טוב לכל הצופים. חברת הכנסת השכל, הוועדה ברשותך דנה בחזרה הצפויה בשבוע שעבר, תלמידי ישראל ערוכים לבצע את בדיקות האנטיגן יום לפני החזרה? הבדיקות חולקו לכולם? תראה, לפני שבוע וחצי כאשר אנחנו קיימנו את הדיון, עדיין לא הייתה הערכות. אני מניחה שהשבוע בדיון ובנתונים שאנחנו אמורים לקבל ממשרד הבריאות וממשרד החינוך, כן תהיה הערכות מספקת. אני יכולה להגיד לך שהיו כמה דברים שאנחנו דרשנו, שדרשתי בעצם בישיבה האחרונה. ביניהם היה הכנת מתווה הכיתות הירוקות, הדרישה של ועדת החינוך בראשותי הייתה שמתווה הכיתה הירוקה כבר יתחיל לפעול עם החזרה ללימודים אחרי החגים. לצערי משרד הבריאות טען שהוא לא ערוך לכך, ולכן הדרישה שלנו הייתה ללא פחות מ-2,000 כיתות אשר יוכלו להיכנס לתוך מתווה הכיתה הירוקה, לתוך המודל הזה,
במידה וזה יקרה, אנחנו נראה שיפור משמעותי בכל מה שקשור בעניין הבידודים של תלמידים, כן. שאני יודעת שזה... אבל חברת הכנסת השכל, למה זה לא קרה עד עכשיו פיילוט כיתה ירוקה? את יודעת, בזמן שהמגזר הכללי, היהודי נמצא בחופשת החגים, במגזר הערבי, גם הדרוזי, בתי הספר ממשיכים ללמוד. למה שמה פיילוט כיתה ירוקה לא עבד? אז זו הייתה הדרישה שלי גם שבועיים לפני פתיחת שנת הלימודים. ושם הם אמרו שהם מתחילים בעצם בסוג של ניסוי. וכמו שמשרד הבריאות פועל, אתה יודע, הוא עושה מחקר, ובסופו של דבר מעניינת אותו השורה התחתונה, וזה המספרים. והאם הם יכולים לעמוד מאחורי אותם מספרים. Mm-hmm. עכשיו, במהלך החודש האחרון, הם אומרים שהיו כמה כיתות שהפסיקו באמצע, שלא עבד כמו שצריך. עליי זה לא היה מקובל. הם רצו לדחות את זה לפחות בעוד חודש וחצי, את כל המתווה של הכיתה הירוקה, ובגלל זה אנחנו הצבנו להם יעד של לא פחות מ-2,000 כיתות לתחילת אוקטובר. זה יקרה? לפי המספרים. אני מאוד מקווה שכן. זו הייתה דרישה שלנו. במידה ולא, אנחנו נדע, אתה יודע, להפעיל את הפטישים שיש גם אצלנו בתוך הוועדה. יש עוד כמה דרישות שביקשנו, כמו למשל החרגה של ילדים עם מוגבלויות. לא כולם, אבל כאלו שלוקים בתסמונות מסוימות שמקשים עליהם, למשל את הבדיקות, או שלא מסוגלים, לא יכולים בריאותית להתחסן. אז ביקשנו להחריג אותם, כולל את הנוער בסיכון, שגם אותו דרשתי להחריג, משום שיש שם קשיים מאוד גדולים של אותם צעירים אל מול ההורים שלהם, בקבלת אישורים, בין אם זה לבדיקות, לחיסונים, יוצר קשיים לא פשוטים, והצירה של לימודים שלהם, יש להם משמעות הרבה יותר קשה מאשר תלמיד ממוצע. ולכן, אלה היו חלק מהדרישות שלנו. היו כמובן עוד שורה של דרישות על מנת שנהיה ערוכים, אבל אני אומרת לך, אני חושבת, אנחנו צריכים לראות באמת במערכת החינוך פתרון, איך אנחנו מאתרים את אותם תלמידים חולים, מבודדים אותם, ואיך אנחנו לומדים לחיות בסוג של שגרה, עם מחלה שתלווה אותנו עוד שנים נוספות קדימה. כן, אבל זה כאמור עדיין לא קורה, והיה חודשיים להיערך לעניין הזה. בואו נדבר על ההחלטה של משרד החינוך, הם הודיעו בשבוע שעבר כי החל מהשלושה באוקטובר, צוותי ההוראה, ללא תו ירוק, יישארו בבית. זה צעד מרחיק לכת בעינייך? ממש לא, זו הייתה דרישה שלי גם בוועדה. משרד החינוך ומשרד הבריאות לי הביאו מתווה לפני בערך חודש, שמחריג את אותם מרצים באוניברסיטאות מהתו הירוק. אנחנו לא קיבלנו את זה בשום פנים ואופן, ולכן ביטלנו את ההחרגה הזו וחייבנו את אותם מרצים לתו הירוק, בין אם הם מחוסנים או בין אם זה בדיקות יומיות. זה הדבר הנכון לעשות. אין הבדל בין תלמיד לבין מורה ובין תלמיד לבין מרצה. אז גם תלמידים יצטרכו להציג תו ירוק? תלמיד שאין לו תו ירוק לא ייכנס לבית הספר? תראה, תלמידים, אל תשכח, יש לנו חוק חינוך חובה, ולכן אנחנו מחויבים לתת חינוך לכל תלמידי ישראל. לא כל הילדים גם יכולים להתחסן, אל תשכח. לא, אנחנו מדברים על הגילאים שיכולים להתחסן. בקרב אלו שיכולים להתחסן, אנחנו רואים שיעורים מאוד מאוד גבוהים של מתחסנים. אנחנו כבר ראינו אותם כמעט מגיעים ל-70%, אני לא מעודכנת, לא שלחו לי את הנתונים האחרונים מהשבוע האחרון, אבל אנחנו מגיעים לאותם מספרים שכן מאפשרים מתווה של תו ירוק, כאשר 70% מהכיתה מחוסנים. עכשיו, אני רוצה להגיד לך, יש הבדל מאוד גדול בין תלמיד לבין מורה. הרי מורה, כמו גם צוות רפואי, שגם אותו יש לחייב, בתו ירוק, כן. הם עובדים... השאלה אם אנחנו נשאר עם צוותי הוראה, כי בסוף מדובר כרגע ב-50% מהמורים שלא מחוסנים במנה השלישית, וככל הנראה יישארו בלי תו ירוק. קודם כל, אל תשכח שבמנה השנייה התחסנו, לדעתי, מהנתונים שאנחנו קיבלנו, מעל ל-90% מעובדי ההוראה. אוקיי? 90%. אני לא יתאים ההיערכות של החגים, חופשה... אבל אני מעריכה שהמספרים יהיו דומים גם בחיסון השלישי. אני ביקשתי להוציא קמפיין הסברה גם בקרב המורים, על מנת להאיץ את אותה, את ההסברה, ובעצם לעודד את ההתחסנות שלהם. אבל הם צריכים להבין, בסוף הם עובדים של מדינת ישראל.
ויש להם, המעסיק שלהם הוא למעשה הציבור הישראלי, כמו גם מערכת הבריאות הישראלית. ברור. וכאשר הם מגיעים לעבודה, שכאשר האזרחי ישראל הם המעסיקים שלהם, הם עלולים לסכן בריאותית את אותם אנשים שמחויבים לקבל שירות אצלם. הם לא יכולים לפנות לשירות אצל מישהו אחר. ולכן יש פה הבדל מאוד גדול, לא רק בין התלמידים למורים, אלא בין מורים וצוותי רפואה, לבין כל עובד אחר במגזר, במדינת ישראל. כן, הדברים האלו בורים, חברת הכנסת השכל, אני רוצה... הם מחויבים לתת שירות לאותם אזרחים, ואין להם אפשרות לקבל שירות. אני רוצה ממש לסיום להספיק איתך שאלה פוליטית ברשותך על ההתבטאות של שר הדתות מתן כהנא, שהוא פועל להרחיב את הקואליציה ולצרף את החרדים. זה על דעתכם, על דעת כל השותפים? תראה, אנחנו רצינו שהחרדים יצטרפו לקואליציה מלכתחילה. זה לא סוד שאנחנו, אתה יודע, שוחחנו איתם וניסינו לשכנע אותם כן להיכנס לתוך אותה הקואליציה. אנחנו כן היינו מעוניינים בשותפות שלהם. לצערי, הם לא נענו. הם החליטו לא לשתף איתנו פעולה. והעדיפו כמובן את האדם על פני הדרך, על פני הציבור שאותם הם מייצגים לצערי הרב. אבל אלו הדברים, ואני מקווה שבעתיד הם ישנו את דעתם. טוב, חברת הכנסת שרן השכל, נצטרך לשמוע את דעתם בעתיד, כי כרגע היא דעה של אומרת לא באופן מוחלט. חברת הכנסת שרן השכל, יושבת ראש ועדת החינוך בכנסת, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, יום טוב. יום טוב. אנחנו רוצים להמשיך לעסוק בביקור הצפוי של ראש הממשלה בנט בארצות הברית, במהלך חוק המורינם בעצרת הכללית של האום, ואומרים כעת שלום לדוקטור מייקל אורן, לשעבר שגריר ישראל בארצות הברית, שלום לך. בוקר טוב. לאיזה אום בנט מגיע? הוא מגיע לאום, אין שום שינוי. עדיין יש רוב אוטומטי נגד ישראל. אולי פחות גורף מה שהיה בעבר, הרי נרשמנו מניצחון שיותר מ-30 מדינות סירבו להשתתף בוועידה, הוועדה הבינלאומית נגד הגזענות של דורם, זה 20 שנה מאז ההתכנסות הראשונה של דורם, והאירוע הפך להיות אירוע אנטי-ישראלי, אנטי-שמי מובהק, אז יותר מדינות לא אינן משתתפות השנה, אבל הכל ניצחון שם יחסית. בכל זאת, זאת במה בינלאומית, הזדמנות של ראש ממשלה להשמיע את קולו, קולנו, מול העולם, אז נאום הוא אכן חשוב. כן, בנט אינם ימים אחדים אחרי הצבת התנאי של יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן, שאמר שלישראל יש שנה לסגת מהשטחים, ואם לא הם יפנו להאג, יש לכך משמעות? יש משמעות, אבל אני חושב שזה גם בומרנג, משום שאני מבין את המהלך הזה של אבו מאזן, זה מהלך חכם אולי עמומי, הוא רואה ממשל אמריקאי אחרי נסיגה מאפגניסטן, במצב מאוד חלש, מחפש איכשהו לחזור לזירה המדינית הבינלאומית עם איזה מהלך רציני, אז הוא לוחץ אולי שם על דלת פתוחה, הוא רואה את הסקרים שלו, שרואים את התמיכה שלו בקרב הציבור הפלסטיני בשפל של כל ימים, הוא רואה ממשלה ישראל שהיא פגיעה, היא כל כך רחבה, אז אפשר לדחות, מהלך חכם. אבל אמנם שאלה, אם הממשל האמריקאי התחיל לדחות את הממשלה ולגרום אולי, אותה אולי ליפול ולקגל במקום אופוזיציה, שבוושינגטון לא רוצים, מהלך של לאוש, אבל אני לא יודע כמה יועיל. אני חושב שראש הממשלה התייחס לזה, הוא מתנגד בתוקף לפתרון של שתי מדינות, אז כאילו לא לשחק במגרש הביתי שלו, להשמיע את זה על ההתנגדות הזאת, על במת העצרת הכללית, זה אולי רעיון לא כל כך טוב, תסכים איתי, אז הוא לא יתייחס לזה. ועד עכשיו אני עובר על העיתונות, התקשורת האמריקאית, אין התייחסות בכלל לתקשורת האמריקאית לרעיון של אבו מאזן. כן. בנט צפוי להיפגש עם הקהילה היהודית, שאמרנו קודם לכן את שר התפוצות נחמן שי, שמקווה שבנט יקצור את הפירות של מה שהוא עשה במאה הימים האחרונים. גם בנושא הזה, הקשר עם הקהילות היהודיות בעולם, ובפרט עם זו בארצות הברית, יש שינוי? יכול להיות, משום שאני אגיד לך למה. אני שוחחתי עם מנהיגים היהודים,
בארצות הברית בימים האחרונים, הם מאוד מקווים וצופים מצפים שהפגישה של ראש הממשלה זה פגישה טובה, חיובית. בעבר, בנט, לא כראש הממשלה, כשר החינוך, גם שר הביטחון, תמך בהקמתו של אזור לתפילה שוויונית בכותל, לא בדיוק מתווה הכותל, שיש בה רכיבים נוספים, אבל לגבי המקום הוא תמך גם בתור שר, יש לצפות שהוא ימשיך לתמוך בזה, וגם נושאים של פלורליזם, זה משמד בראש סדר הפריות של האמריקאים, היהודים האמריקאים, רובם יהודים ליברליים, הם רוצים לראות פתיחות, הכרה אולי, בזרם הרפורמי והקונסרבטיבי של יהדות המדינה. ומבחינתם יש הבדל בין הממשלה הנוכחית לממשלה הקודמת? הממשלה הקודמת התנגדה למתווה. אני ובעצם דחתה את המתווה. אומנם ראש ממשלה לשעבר, נתניהו, היה מוכן להקים את האזור לתפילה שוויונית ליד הכותל, מה שנקרא הכותל הדרומי, הוא לא היה מוכן לקיים את הרכיבים הנוספים של המתווה. יש עוד שניים, אחד זה כניסה משותפת, כל מי שנכנס לכותל, גם הכותל הצפוני, גם הכותל התורים, נכנסים דרך אותה הכניסה, ולדבר הכי שינוי מחלוקת, הקמתו של גוף משותף, אורתודוקסים, רפורמים, קונסרבטיביים, על מנת לנהל את רחבת הכותל, מה שמעניק למעשה מעמד שווה לקונסרבטיביים ורפורמים, לכן האורתודוקסים ודאי החרדים התנגדו למתווה. כן, עוד בשולי העצרת, ראש הממשלה בנט ייפגש עם שרי בחרן ואיחוד האמירויות, נראה כאן איזה משהו ביחסים האלו, איזה משהו פורץ דרך. אני חושב יחסים קנים, חזקים, עברנו מבחן במאי, במלחמה, אנחנו בדרך הנכונה. אתמול, שלשום, התכנסות בעיראק של כמעט 300 פעילים, רבי ראשי שבטים עיראקים, שדרשו מממשלת עיראק להצטרף להסכמי אברהם, היום מגנים אותם ומעבידים אותם אפילו בסכנה, אנשים אמיצים מאוד. ראש הממשלה יצא לברך על הכנס הזה, כנס ממש מעורר השראה ותקווה גם. תקוותי שראש הממשלה יעלה לבמה העצרת הכללי ויחזק את הקייס הישראלי נגד איראן, וגם יעלה את האפשרות שישראל תצטרך לפעול לבד, אמנת למנוע מאיראן. דוקטור אורן, באום ובכלל מדינות העולם מצפים לנאום הזה של ראש ממשלה ישראלי? כי אתה יודע, אצלנו זה קורה ערב החג, אתה יודע, לא כולם אולי צפו פה בנאום. לא, אני חושב שהאום הזה הוא גם מכוון תמיד לציבור בישראל. כל נאום בארצות הברית, אם זה לפני איפאק, אם זה לפני הקונגרס, מיועד גם לקהל נוסף, אולי הקהל העיקרי זה קהל פה. ודאי, פוליטית, זה מועיל לראש ממשלה שהציבור פה רואה את ראש ממשלתנו נואם באנגלית טובה, קולחת, מול העולם. עושה לנו טוב, ואני חוזר ואומר, המסר העיקרי צריך להיות איראן והקייס הישראלי, אם הוא כאשר, נצטרך לפעול לבד. ברור. דוקטור מייקל אורן, לשעבר שגריר ישראל בארצות הברית, תודה רבה לך. מועדים בשמחה. בהמשך היום, כמידי יום, כאן בערוץ כנסת, פרלמנט צהריים עם מזל מועלם בשעה 2, שלום מזל, מגישת הפרלמנט צהריים. אוקיי, טוב נדב. בוא נמשיך בקשר ישיר לשיחה הזאת עם מייקל. בנט יוצא לאום, דוברו מסביר שהנאום לא יכלול הזרים בדומה לנאומיו של קודמו בתפקיד נתניהו. צריך לומר ששוב פעם בממשלה הזאת משווים לנתניהו. הוא ידבר אלינו, לישראלים? יחזק את מעמדו כאן? הוא ידבר קודם כל לישראלים, כי בעצם זה קהל היעד המיידי שלו, שאותו הוא צריך לשכנע. וגם בהערה הזאת שהזכרת, בעיניי הייתה מיותרת. אחרי הנאום, אתה יכול להגיד כל מיני דברים. קודם חובת ההוכחה עליך, אבל ההשוואות כל הזמן שהוא יוזם מול נתניהו, הם חלק מהאסטרטגיה שהיא לא בהכרח מועילה לו. עכשיו, הוא יוצא לאום, זאת במה באמת חשובה, זה נאום באנגלית. ונתניהו באמת הרטוריקן, בטח הפוליטי הכי טוב שהיה פה בשפה האנגלית.
ולכן זה איזה שהם נעליים גדולות, אבל בעיניי הוא צריך לייצג, אתה יודע, גם את הסגנון שלו וגם את הדבר האחר שהוא מביא, כי הם טוענים שהם מביאים רוח חדשה, הממשלה הזאת, אבל זה בהחלט מבחן ראשון. חשוב, כמו שהסתכלנו בשבע עיניים על בנט בחדר הסגלגל עם ביידן, אנחנו, קודם כל אנחנו פה בישראל נעקוב אחר הנאום הזה, אם יהיו לו מסרים מדיניים, הוא בוודאי יתפוס כותרות גם במקומות אחרים בעולם, כי בנט הוא דמות חדשה עבור הקהילה הבינלאומית, המנהיגות של הקהילה הבינלאומית, ובדרך הזאת מן הסתם לומדים אותו. כן, לגמרי ללמוד אותו ואת הדרך של הממשלה שלו. בוא נדבר על, את יודעת, על המעטפת הזו לקראת הנסיעה, כי הפמליה לא טסה בכנף ציון, אותו מטוס שבנו, השקיעו כל כך הרבה כסף שיהיה כאן ה-Air Force One של ישראל, ושוב חוכרים מטוס, הוצאות נוספות. יש סיבה לכך? כן, רק לא ביבי. לא נעשה כמו שביבי עשה. וגם בזה, כי המטוס הזה היה סמל בעיני קהל מסוים לאיזו התנהגות בזבזנית, לא ממלכתית, לתקופה אחרת, ולכן הם רוצים לבדל את עצמם. שוב פעם, אני לא בטוחה שזה ענייני, כי בדברים אחרים אני רואה שהם עשו בדיוק ההפך, דווקא בדברים הכי בעייתיים, כמו ממשלה מנופחת ו... חוק נורווגי וחוק הסדרים מטורף, בדברים האלה, באמת מהותיים. הם המשיכו את דרכו של נתניהו. הם דבר ויותר גרוע, אבל בעניין סמלי, כמו המטוס, כבר הושקע כסף. ויש לזה, יש שטוענים במידה רבה של צדק, שכן, ראש ממשלה צריך מטוס, בעבר היה מטוס, במקום כל הזמן לשלם הון, על הנסיעות האלה, והוא ישמש גם את נשיא המדינה, זה לא איזה דבר מופרך, ישראל לא המציאה את זה, אבל שוב פעם, בגלל שזה קשור לתקופה אחרת, לשלטון אחר, והאסטרטגיה היא כל הזמן, אם תשים לב נדב, אנחנו גם מדברים על זה אצלי בתוכנית, שאנחנו רואים את הדף מסרים, כל שר כמעט בממשלה הזאת, בטח ראש הממשלה החליפי, שר חוץ יאיר לפיד, הם תמיד יגידו, בכל אירוע או בכל דבר או בכל הזדמנות, מצאנו ריקבון, מצאנו אדמה חרוכה, אנחנו לא אותו דבר. כן. עכשיו, באיזשהו שלב, אנחנו כבר אחרי 100 ימים, זה כבר יהיה בעייתי, כי תשאל באמת השאלה מתי מתחילה התקופה שלהם, ואנחנו לא הולכים אחורה. אז יודעת, זה באמת, אם אני... כן. כן, את מנוסה ממני וותיקה ממני במסדרונות כאן בכנסת ובפוליטיקה, אחרי 100 ימים צריך לראות איזה שינוי? הם צריכים להביא את עצמם? תראה, יש דברים מסוימים שמיד צריך לראות בהם שינוי, ויש דברים רבים אחרים שאי אפשר לשפוט אותם באמת בטווחים כל כך קצרים, אתה יודע? כן. אי אפשר לבוא ולהגיד, וואו, החברה הערבית, הרציחות היומיות האלה, זה הכל עליהם. לא, זה סיפור ארוך טווח של כל הממשלות הקודמות, ובעיקר ממשלות נתניהו, כי הן היו האחרונות. ובמובן הזה, אז לא צריך כאילו לתת עליהם את כל האשם, אבל כן, צריך לראות שינוי במדיניות, ולהערכתי, את זה לא רואים. רואים את השינוי המדיניות, מזל, אני מניח שתסכים איתי, רק בענייני הקורונה, המדיניות שלהם היא שונה. כן. כרגע, בכל נכון. אופן. יכול להיות שבעוד דברים, גם באופן שבו האסטרטגיה מול הפלסטינים, אבו מאזן, נתניהו עשה במודע הפרד ומשול בין חמאס לאבו מאזן, ופה אנחנו רואים משהו אחר. אבל באמת בקורונה, פה יש מדיניות שהיא הפוכה. כן. דווקא במובן הזה, ופה... אני חושבת שגם אנחנו דיברנו על זה, שדווקא הקורונה היא מבחן טוב, כי לא, אתה, זה לא איראן שזה 30 שנה מתעסקים עם זה פה, ו-10 שנים, ב-10 שנים האחרונות, ביתר סט. זה משבר אזרחי, חברתי, בריאותי, שכל העולם מתמודד איתו,
והוא משבר מתגלגל, ודווקא האנשים האלה שהם אמרו, אנחנו יודעים לעשות יותר טוב, אנחנו נעשה יותר טוב, אז הנה, זה המבחן שלהם, ופה צריך לשפוט אותם, וגם על זה הדעות חלוקות, יש כאלה שאומרים, טוב, הם עושים. ברור. צריך להכיל את האמיתים, אם הוא לא מתחסן, לא מתחסן. ואולי גם לא על כל דבר ועל כל שינוי מדיניות רצים לספר, ומחכים אולי לתוצאות, אולי זו גם אפשרות. בוא נדבר על נושא אחרון, השר כאן, השר הדתות, טוען שהוא בקשר עם הסיעות החרדיות, רוצה לצרף אותם לקואליציה, הם מצידם, תוקפים אותו ללא הרף. אני לא חושבת שזה יקרה, החרדים לא ייכנסו לממשלה הזאת. מי שאומר את זה, ובוודאי זה האינטרס של אנשים בימינה ואדם דתי כמו מתן כהנה, עושה את זה כדי להראות שהכל בסדר, לא כצעקתה, בפועל יש שבר מאוד מאוד גדול, אני לא זוכרת כזה דבר, בין דווקא בין ימינה לבין החרדים. הם יותר, החרדים הם יותר סלחנים אפילו מול יאיר לפיד, ומול איווט הם ידעו אם יש להם עסק מול אביגדור ליברמן, שר האוצר, ופה זה סוג של בגידה, איזה קונצנזוס, לא רק בקרב ההנהגה החרדית, גם בקרב הציבור שלהם, אין התכנות כזאת, בטח לא ב... בטווח הקרוב, אני אראה לעין בהרכב הממשלה הנוכחית, אני חושבת שזה סוג של גם ספין שמשרת אותו, את מתן כהנא. בוודאי שהם ייפגשו איתו, הוא שר הדתות, mm-hmm. יש להם אינטרסים בתחום הזה, ובוודאי, כמו שנפגשים עם אילת שקד, ראשי רשויות מהליכוד, אבל הזעם והשבר בימין ובקרב החרדים הוא גדול, והוא ילווה אותנו עוד הרבה זמן, ולא יהיה, לא תהיה ממשלה עם חרדים בטווח הנראה לעין להערכתי. כן, טוב, מזל, אנחנו נפגשים כאן בשעה 2, פרלמנט צהריים כאמור. תודה רבה לך. בוקר טוב, נדב. אנחנו עוברים כעת לבחירות בגרמניה שנערכות היום. לראשונה, אחרי 16 שנה, גרמניה תבחר מחליף לקנצלרית אנגלה מרקל. שלושה מועמדים מתחרים ביניהם ראש בראש. אומרים כעת שלום ליועץ התקשורת אלעד וולף, שנמצא בברלין, בירת גרמניה. שלום, בוקר טוב. שלום לך מברלין. שלושה מועמדים מובילים. שניים, האחד ממפלגתה של מרקל, האחר מפלגה שותפה בקואליציה, שניהם טוענים כי הם רוצים להמשיך את היציבות שנראתה ב-16 שנים האחרונות במדינה. כן, כן, הבחירות האלה הן בסימן מי יחליף את מרקל, כשכל, ששני המועמדים מובילים למעשה, אומרים, אנחנו נשמור על המצב כפי שהוא, אף אחד לא מנסה להרער על מרקל, אלא ממש להפך להגיד שהוא היורש הטבעי ביותר. הירוקים שלא היו בקואליציה ומציגים מועמדות הרבה יותר עדכנית, הם באמת אומרים שהסיסמאות שלהם זה הגיע הזמן קצת לשינוי, לרענון, וגרמניה מוכנה למשהו. הזכרת את מפלגת הירוקים אלעד, מועמדת השלישית שאנחנו רואים כרגע על המסך, היא מועמדת מובילה להחליף באמת את אנגלה מרקל, או שסיכויים שלה פחותים מהשניים האחרים? אחרי שהיא הכריזה למועמדות שלה לפני בערך כחצי שנה, היא הפכה להיות המועמדת המובילה, אבל מאז המועמדות שלה בירידה, היום היא השלישית על פי הסקרים. בוא נגיד ככה, אם הסקרים צריכים מאוד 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 להיות רחוקים מתוצאות האמת כדי שהיא אכן תנצח, היה נראה באמת לפני כחצי שנה שיש לה סיכוי מאוד גבוה, היום, ביום הבחירות, על פי הסקרים האחרונים, זה כבר נראה קלוש. כן, אמרת שהבחירות הן בסימן מי יחליף את אנגלה מרקל, בחירות בצילה אם תרצה, ובכל זאת, מהו הנושא המרכזי במערכת הבחירות הזאת? הנושא המרכזי הוא ממש, ממש מי יכול להיכנס לנעליה של מרקל. מצד אחד יש לך את לשט, שהוא ממפלגתה של מרקל. הוא נתמך על ידי מרקל, זה אותה המפלגה, ולכן הוא מבחינתו היורש הטבעי ביותר. מהצד השני מועמד ה-SPD, שבכל הכרזות שהוא היה סגן של מרקל, אמנם מפלגה אחרת, אבל בממשלת אחדות הוא שימש כסגן, ולכן הוא אומר, אני ממש יכול להחליף אותה, והסיסמה שלו היא קאנצלר פור דויטשלנד, קאנצלר לגרמניה, זאת אומרת, קמפיין משעמם אם תרצה, גנרי אומר, אני פשוט המחליף הטבעי ביותר. כן. זה לרוב מתעסק הקמפיין, מי יכול להיכנס לנעליים האלה.
הגרמנים, האזרחים, הם רוצים שהמדיניות תישאר כמו זו של אנגלה מרקל, או שהם רוצים שינוי? אתה יודע, אני קצת מרגיש כאן הגבלה לישראל, אם כן ביבי, לא ביבי. אז כן אנגלה, לא אנגלה. נכון, נכון. אז תראה, להבדיל, אנגלה מרקל לא... אין, לא היה סביבה איזשהו עניין כמו נתניהו של מאוד מאוד אוהבים או מאוד מאוד שונים. היה איזשהו קונצנזוס יותר גבוה סביבה, היא ניצחה את הבחירות הקודמות שהתמודדה בפער מאוד מאוד גדול. ולכן אין איזה שיח על שינוי יוצא דופן. הירוקים טוב, וגם היא פרשה, אם היא הייתה רצה כנראה שהייתה נבחרת. נתפחים יותר על ידי צעירים, כן. שזה שינוי מאיזשהו סוג אחר. אולי עוד יותר פרוגרסיבי. אמנם אנגלה מרקל הייתה מפלגת ימין, יחסית מרכז ימין, אבל היא הייתה פלג יותר שמאלי של אותה מפלגת ימין. כשמועמד ה-SPD, המועמד של המפלגה השמאלית יותר, הוא גם נחשב יותר מרכזי ויותר ימין מהפלג שלו, כן? אז אנחנו באמת מדברים פה על שינויים שהם יחסית מינוריים. מה הטריד אלעד את הגרמנים במהלך מערכת הבחירות הזו? על מה הם דיברו בקמפיין הבחירות? נושאים אזרחיים, נושאי חוץ, אפגניסטן? אז לא, תראה, כמובן שהקורונה הייתה יחסית מאוד נוכחת. אחד הדברים שנתנו את הפוש למפלגת ה-SPD, המפלגה המתחרה כביכול למפלגה הנוכחית של מרקל, היא המודל הגרמני בקורונה, שאנחנו הרי מכירים... שמענו הרבה, גם בישראל, פוליטיקאים מדברים על המודל הגרמני, אז שולץ, מועמד ה-SPD, היה שר האוצר, הוא זה שהוביל את אותו מודל גרמני בקורונה, שמאוד מאוד עבד פה, ולכן זה נושא שנורא משחק לזכותו. ועוד נושא, אגב, שמאוד נמצא פה על סדר היום, הוא נושא האקלים והסביבה. תראה, הירוקים, דיברנו על זה שהם ממש הובילו את המרוץ, זאת פעם ראשונה מזה הרבה שנים שהייתה מועמדת שאינה משתי המפלגות הגדולות שהובילה את המרוץ, וזה היה איזשהו איתות לשני המועמדים לקנצלר מהמפלגות הוותיקות יותר. לדבר גם בנושא הזה, כן. כן, אלעד וולף. הם התחילו להתעסק בנושא הזה, מה שגרם לירוקים קצת לרדת, כיוון שהיו עוד אלטרנטיבות לעניין. טוב, זו פוליטיקה, כנראה שצריכים יועץ תקשורת שם, אלעד וולף, מברלין, תודה רבה לך. תודה רבה, ובוקר טוב. בוקר טוב. כעת אנחנו מגרמניה אלינו, כי אנחנו, הנושא הזה קשור גם לגרמניה, מגיעים לשוק העבודה הישראלי. אם אתם מרגישים שאתם עובדים בלי סוף, אתם כנראה לא לבד. כי לפי מחקר חדש של פורום ארלוזורוב, השכיר הממוצע בישראל עובד כ-1,900 שעות בשנה. כמעט 500 שעות יותר ביחס לעובד הגרמני. אולי כנראה שזו הייתה הסיבה שלא דיברו על זה במהלך קמפיין הבחירות. גם שכר המינימום שלנו והפריון שלנו נמצאים במקום מאוד לא טוב. נאמר שלום ובוקר טוב לעמית בנצור, מנכ"ל פורום ארלוזורוב. שלום לך. בוקר טוב. למה אלו הנתונים שלנו בישראל, שעות רבות, שכר נמוך? מה הסיבה לכך? אלה סיבות היסטוריות לאורך הרבה מאוד שנים של איך שוק העבודה שלנו נבנה. אחד הדברים שאנחנו יודעים לומר בצורה ברורה היום, זה שכמות השעות, כמו שציינת שאנחנו עובדים, שהיא אחת הגבוהות ביותר מבין המדינות המפותחות, למשל, ציינת את גרמניה, שאנחנו עובדים יותר מ-500 שעות בשנה מהעובד הגרמני, לא מובילים לפריון גבוה יותר. זאת אומרת שכשהעובדים, ואנחנו יודעים, כל אחד יודע לחשוב על עצמו בהקשר הזה, היכולת שלך לעבוד באופן יעיל בשעה השביעית, השמינית, בטח העשירית או 11 ביום, לא שווה לזאת שבתחילת היום. והיכולת שלנו להתמודד עם אחת הבעיות המרכזיות של שוק העבודה, שזה בעיית הפריון, ישראל נמצאת עם פריון נמוך. נגיד רק מה זה פריון, כי זו מילה כזאת של כלכלנים שהציבור לא הרבה פעמים מבין, וכשאנחנו בודקים כמה אנחנו מייצרים בשעה של עבודה. וכשאנחנו בודקים את זה, ישראל נמצאת, כמו שציינת, במקום מאוד נמוך. אנחנו נמוכים ב-20% מהממוצע של מדינות המפותחות. עמית, זה בגלל שאנחנו עובדים יותר, וכמו שאמרת, בשעות האחרונות, בשעה השביעית, השמינית, קשה לייצר, או שאנחנו מלכתחילה, כבר בשעות הראשונות, מייצרים פחות, רוצה לומר, הישראלי עצלן? לא, הישראלי לא עצלן. יש פה הרבה מאוד סיבות. הסיבות המרכזיות שבדרך כלל מדברים עליהן, זה השקעות בתשתיות, שהתשתיות בישראל לא משקיעים בהן מספיק, ולכן היכולת שלנו לעבוד בצורה יעילה היא מאוד מאוד נמוכה.
מדברים גם על ההשכלה ועל המיומנויות של העובדים, שבישראל לא משקיעים בזה מספיק. אבל אלה הדברים שאנחנו רגילים לשמוע. מה שאנחנו בסקירה המקצועית שפרסמנו, באים ומראים, זה שיש עוד שתי סיבות או שני גורמים שיכולים לשפר את המצב הזה. העובד הישראלי והעובדת הישראלית לא עצלנים, אבל כשהן עובדות ועובדים הרבה יותר שעות, היכולת לשפר את הפריון הולכת כן. ופוחתת. ולכן... צפוי להיות שינוי בעניין הזה? ממשלה חדשה? קודם כל, אני מאוד מקווה שכן, כי יש, על שעות העבודה יש קונצנזוס. כמו שאתה יודע, בקרב כלכלנים אין קונצנזוס על הרבה דברים, אבל עניין שעות העבודה יש קונצנזוס. ככל שאנחנו נפחית את שעות העבודה, לא לגמרי כמובן, אבל בצורה מידתית, אנחנו נראה שהעובדים יעבדו טוב יותר. ופה צריך להגיד עניין מאוד מאוד מעניין. זה לא רק בגלל שהעובד יעבוד טוב יותר בשעות היותר מוקדמות, אלא גם המעסיקים, כשהם מבינים שיש להם פחות שעות עבודה, הם מארגנים אחרת כן. את יום העבודה ואת שבוע העבודה. זה משהו שמעסיק את שרת הכלכלה, משרד הכלכלה? משרדים אחרים? זה מעסיק מאוד את הממשלה, אני יודע שהדבר הזה גם נמצא על השולחן בין ההסתדרות לבין המעסיקים והממשלה במסגרת הדיונים שנעשים בשבועות האחרונים. אני מאוד מקווה שהנושא הזה יתקדם, כי אם אנחנו רוצים להצליח לייצר פה כלכלה חזקה יותר, עם משק עבודה יעיל וטוב כן. יותר לכולם, שכולם גם ייהנו ממנו, זאת אחת הדרכים המרכזיות. טוב, וזה מה שאומרים לנו, שאין הגבלות בקורונה כדי לייצר כאן ולהמשיך את הכלכלה. נמשיך לעקוב בנושא הזה. עמית בן צור, מנכ"ל פורום ארלוזורוב, תודה רבה. תודה רבה, נדב. לפני סיום, אנחנו רוצים להתארח בסוכה של אחד מהיוצרים הגדולים של המוזיקה העברית, משפחתו של הזמר מאיר אריאל, זיכרונו לברכה, מזמינה את כלל הציבור להגיע להתארח בסוכה שלהם ולדבר על מאיר אריאל. אומרים כעת שלום לשירז אריאל, ביתו. שלום. שלום, בוקר טוב. ספרי לנו מה צפוי להיות בסוכה. אז ראשית, אני חייבת לתקן אותך, מכיוון שאנחנו לא יכולים עדיין להזמין באמת את כלל הציבור. קראתי שכרגע זה רק לקבוצה סגורה, אתם מזמינים בהתחלה לפני שפותחים. כן, כן. נכון, זאת המצב, ויש פה זכות ראשונים לאלה שהשקיעו בנו ראשונים. צריך לכבד את זה. כשאת אומרת, השקיעו בכם, זה בפרויקט שהקמתם אחרי 21 שנה, מרכז מאיר אריאל. ביולי הקרוב זה כבר יהיה 23 שנה, אבל... לא, 23 כבר. כן, כן. אנחנו בעצם לראשונה, אחרי 6 שנים, שלא היה בית מאיר אריאל, לא היה לאן לבוא, לא היה איפה לעיין בדברים, לראות, לשאול שאלות, לראות סרטוני וידאו מגניבים. ועכשיו אפשר. אמנם לא הצלחנו לגייס את כל הסכום שאנחנו צריכים, אז אנחנו מתקדמים כזה לאט, צעד אחר הצעד, ומי שככה באמת כן רוצה לעזור, אז פשוט לרשום מורשת מאיר אריאל בגוגל. כן, בואי נחזור לסוכה, איך נולד הרעיון לאושפיזין הזה, ומה צפוי בו, כאמור? בעצם כבר היו לנו שני ערבים באמת מדהימים ומקסימים, שמגיעה כמות האנשים המדויקת, ובאמת יושבים ומדברים ומנגנים, והיה ג'ם נחמד, והיה שיעור נחמד. והיום אנחנו בעצם עושים את הפיניש, זה הערב האחרון של סוכות, וצפוי ערב מאיר אריאלי טיפוסי, שאי אפשר לדעת באמת מה יקרה בו, אבל אנחנו לא מפרקים את הסוכה הזו כך מהר. מאיר אריאל... עדיין אפשר יהיה לבוא. כן, מאיר אריאל אהב מאוד את חג הסוכות, הוא היה חג... תספרי, את יודעת, מה היה חג הסוכות בשביל אבא? אז באמת אבא היה מקפיד להרים את הסוכה הזאת עם קרשים ומסמרים, בלי לפחד מעבודה קשה. כמיטב המסורת. תמיד סוכה גדולה, ותמיד שולחן מלא בכל טוב, ואנשים מגיעים. הוא כך אהב שאנשים היום מגיעים, ותמיד עם צחוקים, ותמיד עם קצת שיקורים, מבוסמים, והוא באמת אהב מאוד מאוד להריח. ואנחנו ככה מנסים בקטנה לשחזר את זה, זה לא פשוט, אבל כן קורה. אז מי שרוצה כבר להגיע לתאם ביקור, זה כבר אפשרי, באמת, דרך עמוד הפייסבוק שלנו, מאיר אריאל פשוט, ומי שרוצה כבר מוזמן לתאם.
בואי נדבר על המרכז שקם, מרכז מאיר אריאל, שלמעשה הוא כולל ארכיון השירים של מאיר וכתביו. כשאתם מקימות את המרכז הזה, אתם מגלות דברים חדשים שלא ידעתם לפני כן? כן. אני מוצאת כל הזמן כל מיני פתקים חמודים שלא הכרתי מהמיונים הראשוניים, וגם בגלל שקצת חסר לנו תקציב, אז העבודה גם טיפה מתעכבת. נגיד, ספר אלבום הצילומים הגדול שרציתי לעשות, עדיין לא הצלחתי. אבל כבר אפשר לבוא לעיין בקלסרים השונים שמסודרים לפי נושאים, ולראות סרטוני וידאו מגניבים, ובאמת גם לפגוש אותנו, לשמוע מקרוב, לשאול שאלות, אנשים מאוד מסוקרנים. אז אם עדיין לא מצאתם מה לעשות בחול המועד, וכאמור, לא צריך רק בחול המועד, אפשר כל הזמן. בדיוק. מרכז מאיר אריאל. תודה רבה. שירה זה אריאל, ביתו של מאיר אריאל. תודה רבה לך, חג שמח. תהנו היום. ובכלל. תודה. זהו, אנחנו מסיים את כנסת הבוקר, כאמור, בשעה 2 פרלמנט צהריים, מאוחר יותר הערב בשעה 7 כנסת הערב, מהדורות החדשות שלנו. שתהיה לכולכם המשך צפייה נעימה, להתראות.